מקסימים ביחד, זה מדהים, מדהים לראות את זה. שלומי, אתה עושה לעצמך חיים קשים, קשים. כן. יורי, איך את? ראיתי שבחזרות גם היה קצת התרגשות וקשה וגלעד מאוד תמך. איך את מרגישה עכשיו? זה הרגיש כל כך טוב, יש לי פרטנר מדהים, אז הרגשה היא מהממת. גלעד, איך היה לך עם ליאור? קשה להתחרות עם מלאך. שלומי, לפני שנשמע את דעתך, אנחנו נשמע את דעת המנטורים האחרים. אברהם, מה אתה חשבת על הדו-קרב? שזה היה דו-קרב טוב, שניכם זמרים טובים. אהבתי את הקולות, אהבתי את השילוב. בא לי להשאיר לשלומי את הבעיה בלבחור ביניכם. אני מעביר את זה הלאה. השילוב ביניכם היה מהמם, ונורא קשה לבחור, כי זה כמו בין גלידה לסטייק, אין שום קשר ביניכם. אני באופן אישי אוכלת את זה ממש ביחד. לא, אבל אני חושבת ש... ליאור היה בך משהו שהוא... באמת ניצחת את הדו-קרב הזה בעיניי. משהו בגלעד מאוד נוגע בי משום שיש כאן סיפור טרגי בעיניי. הייתי בלהקה פילה כחול, פתאום הכל נגמר, זה טרגי. אני לא יכול אפילו להיות מספיק כנה ולהגיד לשלומי, תשמע, זה שער יותר טוב מהאחר. כל הביצוע חשבתי על גלעד, שהנה, שלומי יכול להשאיר אותו פה ולעזור לו לפחות את הצ'אנס שיהיה לו. אני רוצה להגיד משהו. יש דברים הרבה יותר טרגיים בחיים האלה. בוא, אני מבקרת בבתי חולים, יש ילדים חולים. ממש לא טרגי, הכל בסדר. טרגי. לא, ממש לא. טרגי, טרגי. כל דבר שקורה לך בחיים קורה לך מסיבה, וכנראה שלא היית צריך להמשיך בלהקה הזאת. אם את אומן אמיתי, אם את אומן אמיתי, זה טרגי. אם את אומן אמיתי, את תמשיכי להופיע. לא משנה איפה. אם יש לך להקה שכבר מצליחה עם סינגלים. מה זה קשור להצלחה? אומנות אפשר לעשות גם בלי הצלחה מסחרית. מי כמוך יודע? לא מסכים איתך. אומן שיוצא מלהקה... אני מכירה אומנים שאף אחד לא מכיר אותם, והם שרים בכל מקום. עזוב אותך, לשיר אפשר תמיד. מי שזקוק לזה, ישיר כל חייו. טרגדיות זה במקום אחר, זה לא כאן. לא מסכים. שלומי, יש לך בחירה לא פשוטה. כן. כן, כל שנה אני אוכל אותה עם הבעיה הזאת. אחרי ששמעתי את אביב, אני חושב שאתה כבר נמצא איתנו הרבה זמן במקצוע, וליאור צריכה עדיין מורה דרך. אל תתבאס עליי, אני הולך עם ליאור. אוקיי, ליאור, את ממשיכה בנבחרת של שלומי.
נשארנו עם גלעד, שלומית, מה את אומרת? אני לא רוצה שהוא ילך. אני גם לא רוצה שהוא ילך. מנטורים יקרים, אם אחד מכם מתחבר לגלעד, זה הזמן שלכם ללחוץ על כפתור הסייב. עכשיו. אביב, לא, זו ההזדמנות שלך לתמוך במה שאתה אומר. אני באמת הייתי לוחץ. אבל? יש לי כמה זמרים שאני בונה עליהם, ונשאר לי מקום אחד. יהיה גבר ותלחץ את הראש. אנחנו ניתן בראש. ברור שניתן בראש, כן. אני אומר לך. יאללה. יהיה מיוחד. אני לא צוחק. זה היה מרגש, מה שאמרת, זו הזדמנות שלך לתת את זה. נכון. נו, טוב, תהיה גבר. הוא ניתן בראש, אביב. אביב, זה הזמן. זה הזמן לעשות את זה. אביב, זו הזדמנות שלך לעמוד מאחר מה שאמרת. אני יודע, אבל בניגוד לשאר המנטורים, אני לא מקשיב אף פעם לקהל, או בטח לא מנחים יפים, אז אני אוותר על זה. סליחה, גלעד, הייתי לוחץ, באמת הייתי לוחץ. באמת, לא, סתם אמרתי. גלעד, זה הרגע שהיה למנטורים ללחוץ על הכפתור. לצערי, זה לא קרה. זה אומר שאתה מסיים את הדרך שלך כאן ב-The Voice, אבל רגע לפני שאתה הולך, אחי, יש משהו שאתה היית רוצה להגיד? כן. אני יוצא מפה, אתם תשמעו אלבום חדש עוד מעט, וזה אני מתחייב. מחיאות כפיים לגלעד! מתמודד מדהים! תודה רבה לגלעד.